שלום לכולם. הכנתי לכם היום שיעור מיוחד על מפצח האגוזים, יצירה שכתב, שהלחין אותה פיוטר איליץ' צ'ייקובסקי, מלחין רוסי, שחי במאה ה-19, כתב יצירות מופלאות. יצירה הזאת נכתבה לבלט, והיא בנויה כסוויטה. סוויטה זה יצירה שיש בה מקבץ של ריקודים, ובכל שיעור אנחנו נלמד בעצם להתמקד בריקוד אחד. אז בואו נראה מה זה היצירה הזאת, מפצח האגוזים. מפצח האגוזים הוא קודם כל סיפור. את הסיפור כתב הופמן, והלחין את הסיפור צ'ייקובסקי ב-1892. גיבורי הסיפור הם ילדה בת שבע, בשם קלרה, מפצח אגוזים קטן, מתנה שהיא קיבלה לחג המולד. בלילה קסום אחד, קם מפצח האגוזים לתחייה, ויחד עם צעצועיה של קלרה, הוא נלחם נגד מלך העכברים. ביצירה זו שזורים ריקודים רבים, המייצגים כל אחד את העולם הקסום אליו נקלעים קלרה ומפצח האגוזים. היום אנחנו נתמקד בריקוד הראשון, שהוא נקרא מרש. מרש זהו שיר לכת. זו משימה הראשונה שלנו, נאזין ביחד למרש, וננסה לגלות אילו כלי נגינה משתתפים ביצירה. בבקשה. הקשבנו למנגינת המרש, איזה כלים שמעתם? אתם יכולים לכתוב לכם בצד. השתתפה כאן כל התזמורת. איזה משפחות כלים שמעתם? עכשיו אני רוצה שאתם, שנבדוק את, את התשובות שלכם. Okay. אז בסרטון הבא, מה שעשו, הקשיבו היטב היטב לכלי הנגינה, ובכל פעם שכלי נגינה מסוים מופיע, ציירו אותו. שימו לב, יש כאן ממש עבודה יפה. אז אתם יכולים לבדוק את עצמכם ולראות איזה כלי נגינה באמת הצלחתם לזהות.
זה הסרטון אולי. כל כלי הנגינה שהשתתפו. נחזור כאן. אז יכולתם לראות שיש לנו בעצם, ביצירה הזו, שלושה חלקים. חלק א', חלק ב', וחלק א' שחוזר. חלק א' מתנהל בעצם דו-שיח בין כלי הנשיפה ממתכת, חצוצרה, טרומבון, קרן ים, לבין כלי הקשת. דו-שיח הולך ככה. כלי הנשיפה מתחילים פם פדדדם פם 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 פדדדם פם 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 כלי הקשת עונים פם פדם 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 פדם. זה סוג של דו שיח שבעצם מתנהל בין כלי הנשיפה לבין כלי הקשת. אז עכשיו שימו לב למשימה שלכם. אני רוצה שאתם תיקחו דף, חלק, תחלקו אותו לשלושה חלקים, כמו הדוגמה הזאת, חלק א', חלק ב', וחלק א' שחוזר. נאזין שוב למרש, ואני רוצה שעכשיו אתם תציירו את המוזיקה לפי מה שאתם שומעים. זאת אומרת ששני חלקי א', אני מצפה שיתקבל לי את אותו ציור, בציור דומה מאוד, ובחלק ב' יהיה לי ציור שונה מאוד. אז מה שתעשו עכשיו, אתם יכולים לעשות רגע פאוז על הסרטון, לעצור אותו רגע, להביא דף עם צבעים, לחלק את הדף לשלושה חלקים, ואז כשתחזרו, נשמע את המוזיקה ותוכלו לצייר. אז אם חזרתם והכנתם את הדף והצבעים, בואו נשמע ונראה אם תצליחו לזהות מתי עוברים בכל חלק. אני גם אנסה לעזור. נתחיל.
עכשיו בעצם אתם רואים ששני חלקי א' הם יחסית ארוכים, חלק ב' הוא הרבה יותר קצר. חלק א' הוא מלכותי, מרשי כזה, צעדה, אנחנו מרגישים את הקצב של ההליכה. בחלק ב' יש לנו שם סוג של ריצה כזאת, וכלי הנשיפה והחלילים, הם מנגנים מאוד מאוד מהר. מעולה. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם בעצם על היצירה הזאת, מפצח האגוזים, היא יצירה שנכתבה לבלט. אני רוצה להראות לכם את הסצנה הזאת של המרש בתוך הבלט. Thank you.